אז, שבוע מאוד משמעותי לאלמאונט, לפנסוניק בכלל, ולחברות האחרות שמתעסקות בתחום. אנחנו נתחיל עם ההכרזה של לייקה על ה-SL2, מצלמה די מרשימה שהחברה השיקה. נמשיך משם להכרזה על ההדשות, גם של סיגמה וגם של פנסוניק, ונסיים עם עדכון הקושחה שרלוונטי למצלמות של פנסוניק, החל מה-GH5 של המייקרו פור ת'רדס, ומעלה במעלה הסדרה. אז יישארו עמנו. אז לייקה, מכריזה על ה-SL2, מדובר במצלמת המשך לאחת המצלמות המיוחדות של לייקה, מצלמת הלייקה SL. עכשיו, מה שעושה את ה-SL מיוחדת, זה שזו אולי הפעם הראשונה, לפחות בהרבה זמן, אולי מאז שנות ה-60-70, שלייקה ממש מוציאה מצלמה שיכולה במידה מסוימת להתחרות בשוק האמיתי, ולא להסתמך אך ורק על נוסטלגיה וחיבה לוינטג' ודרך ההפעלה הייחודית, כדי למכור מצלמות. כמובן שזו הייתה מצלמה יקרה מאוד, אבל זו מצלמה שהציגה ביצועים מאוד מעניינים, עם אוטופוקוס מהיר מאוד לזמנה, חיישן של 24 מגפיקסל, הקלטת 4K עינית, שהייתה הטובה בעולם למשך זמן ארוך, עד שעקפה אותה פנסוניק עם ה-S1 וה-S1R, ועדשות זום מהירות, משהו שלייקה לא אוהבת לעשות, או לפחות לא קיים באף סדרה אחרת שלה, אז זו הייתה ה-SL, ועכשיו עם ה-SL2, לייקה לוקחת עוד צעד בכיוון הזה, עם מצלמה שמציעה ממש סט מאפיינים, פיצ'רים מאוד מעניינים, אומנם במחיר מאוד יקר, אבל משהו שאפשר לקרוא לו תחרותי. אז המצלמה מסתמכת על חיישן של 47 מגפיקסל, מאוד מאוד מזכירה את ה-S1R של פנסוניק, שאפשר לראות כאן ברגע שהיא תהיה בפוקוס, רגע, S1R, שלום. ננסה להחזיק אותה בצורה קצת יותר סבירה בפעם הבאה. בכל אופן, היא דומה לה גם בחיישן וגם בעוד הרבה מאפיינים אחרים, אתם מוזמנות ומוזמנים לאתר אותם במהלך הדיווח. אז מדובר על חיישן של 47 מגפיקסל, חיישן ברזולוציה מאוד גבוהה, לראשונה בלייקה, חיישן מיוצב, יושב על, מייצב 5 צירים שייתן עד 5.5 סטופים. מאחר ולייקה לא מייצרת עדשות מיוצבות, אין שום סינכרון עם עדשות כאלה, ולא ידוע לנו משהו על סינכרון מייצב עם עדשות של פנסוניק, שכמובן יעלו על המצלמה הזאת בצורה מצוינת. החיישן הוא כמעט זה לחיישן שב-S1R, כי לייקה מייצבת את החיישנים בצורה כזאת, שהמיקרולנסס, העדשות הקטנות שיושבות מעל כל פיקסל, מוצבות בצורה קצת שונה, כדי לאפשר עבודה עם עדשות רחבות שיועדו לפילם, עדשות M, שמטילות את האור בזוויות מאוד קיצוניות על החיישן, והמיקרולנסס האלה יודעות לקבל את זה יותר טוב, ולא לתת וינייט מאוד קשוח, כמו שלפעמים אפשר לראות בשימוש של עדשות כאלה, על מצלמות מירורלס רגילות. מבחינת מהירויות צילום, נצלם עד 20 פריימים בשנייה, זה המהירות הגבוהה ביותר לחיישן ברזולוציה הזאת. זה יהיה צילום בשאטר אלקטרוני, וייתכן שגם יטיל איזשהו כנס על איכות התמונה, אם מדובר בעומק צבע טיפה יותר נמוך, נניח 12 ביט, כמו שראינו בסוני A7R מרק 4. אנחנו עדיין לא יודעים, ועם שאטר מכני, 10 מגפיקסל, שזה טיפה יותר גבוה מה-S1R עם 9 פרימים בשנייה. מה שכן, בשתי המהירויות האלה לא יהיה פוקוס אוטומטי, הוא יגיע רק ב-6 פרימים בשנייה, מה שמזכיר לנו מאוד את הפנסוניק שוב. בכל אופן, ככל הנראה לא תהיה מצלמה שמתאימה לספורט, קצב הצילום אולי נשמע מתאים, אבל בלי פוקוס עוקב זה לא ילך. וגם, צריך לומר, המצלמה מתבססת על פוקוס קונטרסט דיטקט, ובניגוד לפנסוניק שהשקיע המון המון ידע ופיתוח במערכת ה-DFD, שיודעת להבין את העדשות ברמה האופטית, לדעת האם העדשה צריכה ללכת קדימה או אחורה, ועדיין אגב לא מגיעה לביצועים הכי גבוהים בשוק, המצלמה הזאת נטולת המערכת הזאת, וביצועי הפוקוס שלה, לפחות מסקירות ראשוניות, הרבה פחות טובים, או לפחות פחות טובים מביצועי הפוקוס של פנסוניק, מה ששם אותה בליגה משל עצמה ולא לא בקטע טוב. אז לא מצלמה לספורט, אם כי אולי במצבים מסוימים אפשר יהיה לעבוד איתה. בתחום הוידאו, המצלמה מציגה ביצועים מרשימים מאוד, המרשימים ביותר למצלמות בעלות רזולוציה גבוהה. אם כי מדובר בביצועים על הנייר, וחשוב להבין שחיישן ברזולוציה כזאת עובד עם כל מיני שיטות של ליינסקיפינג, פיקסל בינינג, שיטות שמורידות מהאיכות. אז למרות שאיכויות הדחיסה גבוהות מאוד, יכול להיות שהאיכות שתקבלו לא תהיה זהה, נניח לאיכות שאפשר לקבל במצלמות כמו ה-S1
S1, S1H, Sony A7 Mark 3 וכו', שמשתמשות בשיטה של דאון סמפל, זאת אומרת, לוקחות את המידע מכלל החיישן, ודוחסות אותו, במקום לקחת שורה כן, שורה לא, ממש בהפשטה. בכל אופן, המצלמה תצלם ב-4K ב-60p, כמעט ללא קרופ, מה שככל הנראה אומר שהיא תצלם, כמו ה-S1R ב-4K 60p, בקרופ של 1.1, 1.09, תלוי את מי שואלים, אבל באמת כמעט ממלוא רוחב החיישן. ב-30p היא תדע לצלם אפילו ב-5K, במה שנקרא Open Gate, זאת אומרת, היא תצלם וידאו ביחס של 3:2, כמו שהיא מצלמת סטילס, ומשם אפשר יהיה לעשות איזשהו קרופ, כי בסופו של דבר אין לנו סטנדרט שידור ב-5K. המצלמה תדע לצלם פנימית ב-422 10 ביט, עד קצב כתיבה של 400 מגביט בשנייה, זה קצב כתיבה גבוה מאוד, והוא יצריך כרטיסי UHS 2, לפחות V60 בעדיפות V90, וכמובן שיש לה שני סלוטים לכרטיסי SD UHS 2, מה שהופך את זה להגיוני, גם לתמונות הסטילס, אגב, בטח בקצבי הצילום הגבוהים, זה מאוד שימושי. המצלמה גם תדע להוציא את כל זה למקליט חיצוני דרך חיבור HDMI בגודל מלא, שוב, מאוד דומה לאחיות החורגות שלה מפנסוניק, וגם שאר החיבורים, USB-C 3, חיבור מיקרופון וחיבור אוזניות, אז זאת תהיה מצלמת וידאו מאוד מעניינת, במיוחד למי שירצה או תרצה לעבוד בפוקוס ידני. כמובן שיש חיבורים גם לידשות EF וגם למאונט PL לכל הקולנועניות והקולנוענים. וזו מצלמה שבהחלט מציגה משהו מעניין, אם כי עם מצלמת וידאו זה הכיוון שלכם, ה-S1H ככל נראה עושה הכל יותר טוב, חוץ מלצלם 4K 60p עם לא רוחב החיישן. אז מדובר במצלמה היברידית מאוד מרשימה על הנייר. אבל יש לה מחיר מאוד גבוה, $6,000 בחול לפני מיסוי, גם העדשות שלה מאוד יקרות, למרות שכמובן כל עדשות האלמונט זמינות למצלמה הזאת, וחשוב לומר שמערכת הפוקוס בה, ככל הנראה לא תהיה תחרותית, תהיה לה בעיה מאוד קשה להתחרות ראש בראש, אפילו עם מצלמות של פנסוניק, ובטח עם מצלמות של סוני, קנון, אולי אפילו ניקון. עוד דבר, המסך שלה לא מתהפך לשום כיוון, הוא מקובע לחלוטין במקומו, אין לו ציר, חלק מהמודל הפשוט של לייקה. טיפול מאוד מאוד פשוט, אגב, מאוד מושך, אבל חלק מהמגבלות. לכן, אני לא רואה אותה נהפכת לאיזושהי מצלמה מיינסטרימית, בכל זאת, מצלמה מעניינת מאוד. נוסף על ה-SL2, שלישיית עדשות מאוד מעניינת הגיעה לאלמונט, שתי עדשות מפנסוניק ועדשה מסיגמה, שבהחלט סוגרות את האפשרויות המקצועיות שהמערכת הזאת מציעה, וזו המערכת שבהגדרתה הלכה קודם כל לשוק המקצועי. העדשות הראשונות שיצאו, 24-105 F4, 70-200 F4 וה-50-1-4 המדהימה והמאוד יקרה, לא לגמרי נתנו מענה לחלקים מסוימים בשוק המקצועי. ממש בחודשים האחרונים, פנסוניק הכריזה על 24-70F2.8, ועכשיו מכריזה על 70-200F2.8. שתי העדשות האלה נדשות עם פילטר 82 מילימטר, וזה אחד המאפיינים של מערכת מקצועית. קוטר הפילטרים הוא זהה, אז בפנסוניק יש לנו שתי מערכות. 82 מילימטר לעדשות זום F2.8 ו-77 מילימטר לכל השאר, לעדשות הזום F4 ול-51.4. בנוסף, לעדשות זום F4, פנסוניק מכריזה גם על 16-35F4. מדובר בעדשה קומפקטית מאוד, ויש לה יתרון מסוים, נניח על הסיגמה 14-24, בזה שהיא יכולה לקבל פילטרים סטנדרטיים, קוטר 77. האלמנט הקדמי שלה לא חשוף לכל פגעי מזג האוויר, הוא גם נשמר, גם אפשר לעבוד עם פולרייזר, ND variable וכיוצא בזה. אז בהקשר הזה, יש לה כמה יתרונות משמעותיים. גם ה-70-200 וגם ה-16-35, שתיהן עדשות S-Pro, הסדרה העילית של פנסוניק, שלמעשה כל עדשות החברה חברות בה, מלבד ה-24 105, והיא מתאפיינת בבנייה איכותית יותר, ביתומי מזג אוויר, זה אגב גם ל-24 105, ובטבעת עם קלאץ' פוקוס, זאת אומרת, טבעת הפוקוס אפשר לקחת אותה אחורה ולעשות פוקוס, אפשר לראות את זה בסרטון הסקירה שלנו, ל-S1, ל-S1R ול-S1H שתצטרף להן לפלייליסט הזה. אז
זה כיוון מאוד מעניין, וכרגע פנסוניק הולכת לעדשות האלה, עד כמה שאנחנו שומעים כאן בחנות, המנגנון הזה מקבל אחלה ביקורות, וכמו שאמרנו, גם בסקירה שלנו, המצלמות של פנסוניק מצטיינות מאוד בהפעלה של פוקוס ידני. אולי הפוקוס האוטומטי שלהן לא חזק כמו של חברות אחרות, במיוחד קנון וסוני, אבל ברמת השליטה בפוקוס ידני, המצלמה נותנת משהו שבאמת קשה להתחרות בו, ועדשות האספרו הן חלק מהעניין. בנוסף לשתי הדשות האלה, סיגמה מכריזה על 2470F28, זו הדשה שתתאים גם לפנסוניק, לאלמאונט, כמובן גם לסיגמה FP וללייקה SL, וגם למצלמות סוני, כמובן בגרסת האימאונט שלה. כל הדשות עליהן סיגמה הכריזה למאונטים מירורלסים, מתאימות גם לסוני וגם לפנסוניק כרגע, ואולי היום אחד גם לקנון וניקון. נחיה ונראה. בכל אופן, ה-2470 הזאת מתחרה מול שתי עדשות מאוד מרשימות, ה-2470-28GM של סוני, וה-2470-28S-Pro של פנסוניק, שתיהן באמת ה-Pride and Joy של החברות, ויהיה מעניין לראות איך היא תתחרה בהם. עד עכשיו סיגמה הצטיינה מאוד בעדשות פריים, שבאמת נתנו תחרות מאוד מאוד עיקשת, גם במחיר וגם בביצועים, לעדשות של החברות הנייטיב נקרא לזה, בעדשות הזום הייתה להצלחה קצת פחותה, ויהיה מעניין מאוד לראות איך העדשה הזו תתמודד. אני מניח שהמחיר שלה יהיה נמוך יותר, כרגע אין לנו לא מחיר ולא זמן הספקה, אבל עוד אופציה תמיד עושה טוב לשוק, צריך לחכות ולראות. והעדכון האחרון שמגיע מפנסוניק, החברה מכריזה על עדכון קושחה רוחבי. לכל הליין המקצועי שלה, זאת אומרת, ה-GH5, GH5S, G9, וכל מצלמות הפול פריים, ה-S1, ה-S1R, וככל הנראה גם ה-S1H, למרות שאני צריך לוודא את העניין הזה, יכול להיות שהיא כבר מקבלת את העדכון בילדין. בכל אופן, העדכון נותן כל מיני דברים, אנחנו נעבור על מה שהוא נותן לכל המצלמות, ואחר כך נרד לרזולוציות הקטנות יותר. כמובן שאת כל העדכונים אפשר למצוא באתר של פנסוניק, בקישורים אצלנו, בפוסט שפרסמנו עליו, וכיוצא בזה. אז בואו נתחיל. כל המצלמות, דבר ראשון, יקבלו שיפור למערכת הפוקוס שלהן. כאן, מי יותר, מי פחות, ככל הנראה, השיפורים הגדולים יותר יהיו במצלמות בעלות המעבד החזק. אז ל-GH5 לא הייתי מצפה לשיפורים מדהימים, המעבד שלה כבר מתחיל להראות את גילו. ל-S1, S1R ול-G9 ייתכנו שיפורים יותר משמעותיים. בנוסף, כל המצלמות מקבלות תאימות עם המשדרים של פרופוטו. מדובר במשדרי הקונקט וה-RTTL, ומעכשיו כל המצלמות של פנסוניק ידעו להפעיל פלאשים של פרופוטו, אז כמובן שאתן מוזמנות ומוזמנים גם לסרטון שלנו על המבזקים האלה, וגם אלינו לחנות להתנסות במבזקים האלה, גם עכשיו עם מצלמות פנסוניק. ברגע שזה יגיע, ברגע שיגיעו המשדרים היהודיים, נעדכן. עוד עדכון, ה-G9 מקבלת את אחד העדכונים המשמעותיים ביותר. קודם כל, מערכת הפוקוס מתעדכנת, היא מקבלת גם את הפוקוס שיודע לזהות בעלי חיים, אם כי זיהוי עיניים, עד כמה שאני מבין, לא יהיה. בכל זאת, המצלמה מקבלת עדכון מאוד משמעותי בתחום הוידאו, והופכת למעשה לסוג של GH5 עם התאמות טובות יותר לסטילס. המצלמה תוכל להקליט ב-422 10 ביט בלונג GOP, כמובן וידאו ב-4K, ותוכל לקבל את עדכון הווילוג, העדכון בתשלום שהיה עוד מימי ה-GH5, מדובר באותו מוצר, עכשיו המצלמה תדע לקבל אותו. כמובן שיודעת להקליט על שני כרטיסים, יש לה שני כרטיסי UHS-2, אז היא סגורה בעניין הזה, וזה בהחלט מרים אותה לרמה מאוד מאוד גבוהה, ממש לרמת ה-GH5, והופכת להיות מצלמה שבעצם עושה הכל. עדיין ל-GH5 יהיו כמה יתרונות, בעיקר במה שקשור לאופן התפעול, איפה שהמקשים ממוקמים וכיוצא בזה, אבל ה-G9 הופכת להיות מצלמה מאוד מעניינת אחרי העדכון הזה, וכל מי שקנה או קנתה את המצלמה קודם, היא הייתה יקרה קצת פחות. ה-GH5, הרווחתם. בנוסף, ה-S1 וה-S1R, אנחנו נצטרך לבדוק לגבי ה-H בהקשר הזה, זוכות לשדרוג עם מערכת הפוקוס, כמו שאמרנו, והשדרוג המעניין, במיוחד לצלמות וצלמי ההייבריד, הוא עדכון ביכולות הסלו מושן, ההילוך האיטי של המצלמות. המצלמות הובילו במידה מסוימת את השוק בקצב הסלו מושן שאפשר היה להשיג עד 180 פריימים בשנייה, קצב גבוה יותר מכל מצלמות המירורלס, אבל הדבש ועל האוקץ בהקשר הזה, כי
אי אפשר היה לשלוט באופן ידני בחשיפה, אין אוטופוקוס ואין הקלטת סאונד. אנחנו קיבלנו המון ביקורת על עניין השליטה הידנית בחשיפה, העברנו אותה הלאה לפנסוניק, ורק בזכותנו, ואולי בגלל כמה אנשים מהעולם שהעבירו ביקורת דומה, פנסוניק החליטו לשנות את השיטה ולהוסיף שליטה ידנית גם במהירויות הגבוהות. למיטב הבנתי זה משהו שעוזר מאוד ליוצרות ויוצרים שעובדות או עובדים עם סלו מושן. אפשר כמובן לייצר אחידות טובה יותר עם שאר הפוטאג', אפשר באמת לעשות הרבה דברים, וזה באמת היה עדכון מתבקש. דבר נוסף, העדכון שה-G9 קיבלה אולי יוצר איזושהי אופטימיות לגבי ה-S1R שתקבל יום אחד גם את האפשרות להתקין את הווילוג, אבל כרגע זה לא המצב, למרות מה שפורסם בחלק מהמקומות, אולי בגלל הטעות בין המצלמות, אז ה-S1R לא מקבל את הווילוג, רק את היכולת לצלם במהירויות גבוהות, בהילוך איטי, בשליטה ידנית. הכרזות מאוד מאוד חשובות ל-L-Mount, הכרזות ששמות את הליין הזה ברמה מקצועית גבוהה מאוד, ברמה תחרותית טובה, וזהו, כאן אולי חשוב לומר שאנחנו קיבלנו אלינו לתצוגה מגוון גדול של עדשות של סיגמה לאלמאונט, חלקן עדשות ארט שעברו התאמת מאונט ועובדות עכשיו גם עם פוקוס עוקב וגם עם סינגל שוט, כמובן מתחברות ישירות למצלמה ללא מתאם. אז יש לנו כאן את ה-20-1-4, 24-1-4, 35-1-4, 50-1-4, 85-1-4 ו-135-1-8, לא להתבאס, זה עדיין אחלה עומק שדה רדוד. ובאזור העדשות היהודיות למירורלס קיבלנו כמה עדשות מאוד מעניינות. אז יש לנו כאן את הסיגמה 45, מצלמה, בואי, סיגמה 45F28, עדשה מאוד מעניינת, קטנה מאוד, בנויה ברמה מרהיבה, באמת הכל מברזל כולל ההוד. יש לנו כאן גם טבעת צמצם וטבעת פוקוס. עוד עדשה מעניינת שקיבלנו היא ה-14-24F28, אפשר לראות, רגע פוקוס, שלום פוקוס, אפשר לראות עד כמה היא קטנה ביחס לעדשת ה-DSLR למי שמכירה או מכיר, ויש לנו כאן גם מקש פונקציה בנוסף על מקש ה-AF-MF. אפשר כאן לראות את האלמנט הקדמי הענק של העדשה הזאת. בהקשר הזה, היתרונות של הפנסוניק 1635, שמאפשרת התקנה של פילטר, הם משמעותיים. אולי העדשה המעניינת ביותר שקיבלנו, רק רגע, היא ה-35F12, עדשת ה-35 המודרנית, המהירה בעולם, עם מקש פונקציה, עם טבעת צמצם, שאפשר לתת לה קליקים, ואפשר גם, אפשר להוריד את הקליקים, ואז כמו שאתם רואים, היא מסתובבת חלק לגמרי. עדשה מאוד מרשימה. כל העדשות האלה ילקחו לבדיקה, ותקבלו עדכון לגביהן, לגבי הביצועים, לגבי האוטופוקוס, העוקב והסינגל שוט. וזהו, משימוש קצר שכבר עשיתי בכמה מהם עולה, שהפוקוס לא טוב כמו עדשות פנסוניק, אבל הרבה יותר טוב מעדשות מתואמות, גם מעדשות הסיגמה ארט, עם מהלך הפוקוס המכני שמאוד מכביד על מערכות מירורלס ובעיקר על מערכות קונטרסט דיטקט. בכל אופן, עדשות מאוד מרשימות ואתם מוזמנות ומוזמנים לבוא, להשתמש, לבדוק אותן כאן אצלנו בחנות וכמובן גם להשכרה. אגב, שלושת העדשות האלה, כשם שהן זמינות לפנסוניק, הן זמינות לרכישה גם לאימאונט של סוני, והן עדשות מאוד מעניינות דווקא למאונט הזה, במיוחד ה-1424 שהיא קומפקטית משמעותית מעדשות מתואמות שעד עכשיו עבדנו איתם, וה-4528 שמתאימה מדהים לגופים של סוני שהם קטנים יותר מהגופים של פנסוניק. זהו, אלה חדשות הצילום השבוע, היה ארוך ונחמד. אני מזכיר את מבצעי יום הרווקים שיש היום, וממחר מבצעי נובמבר שלנו, בלי שום חג, בלי שום חג של גויים, אז מוזמנות ומוזמנים לרובריקת המבצעים או לקישור שאפשר למצוא
בטקסט. וכמובן, לפוטו וידאו 360, להתעדכן בדברים המקצועיים המעניינים, לערוץ היוטיוב שלנו, לתכנים קצת יותר מעמיקים, באיכות גבוהה יותר, לעמוד הפייסבוק, לעדכונים ישירים, וגם לדף האינסטגרם שלנו, שרץ חזק. זהו, אני עמרי קרן לפידות, מהאחים יוגן בתל אביב, שיהיה לכולנו שבוע טוב, להתראות.